ראש השונת דף י"ב. אנחנו מתחילים באמצע עמוד בנקודתיים ולירקות. אמרנו שאחד בתשרי ראש השנה לירקות. תנא, בברייתא כתוב לירקות. ולמעשרות? זאת אומרת, לגבי המעשר של ירק, שלא מפרישים מן החדש של הישן. אין תורמים מירק שנלקט לפני ראש השנה על ירק שנלקט אחרי ראש השנה. ולמעשרות ולנדרים. הגמרא מתחילה לפרש לירקות מה הנינו? מאסר ירק. היינו מעשרות. זה בדיוק מה שאתה אומר במשפט הבא, במילה הבאה. עונה הגמרא, תנא דרבנן וקטני דאורייתא. מדאורייתא לא מעשרים רק דגן, תירוש, שזה הכוונה ליין, ויצהר. אז אתה אומר לך, יש לך ראש השנה קבוע לעניין מעשר ירק שהוא דרבנה, ואחר כך הוא אומר, ולמעשר, הכוונה למעשר דגן, שגם הוא ראש השנה של א' תשרי, קבוע לו, שלא מעשרים היא החדש של הישן. שוטר אמרה וליתא דאורייתא בריישא, יותר חשוב. עונה הגמרא עאידא דחביבה ליה, כיוון שהמעשר דרבנן חביבה לטנא, לכן אקדמה. זה הטנא של הברייתא. וטנא דידן, שהוא כתב לירקות, טנא דרבנן, וכל שכן דאורייתא, שיש לו ראש השנה. שואלת הגמרא, וליפנה מעשר. למה הטענה של הביתה אומר מעשרות, שיכתוב לשון יחיד, מעשר. עונה גמרא, הוא רומז לך אחד מעשר בהמה ואחד מעשר דגן. ולתנא ירק, אז גם פה תרי גבנה ירק, דתנן. יש, הוא רומז לך שבירק יש שני אופנים של גמר מלאכה. דתנן, יש משנה במעשרות, ירק הנאגד. סוג ירק הזה שהדרך למכור אותו ולאסוף אותו באגודות. מי שיאגד זה גמר מלאכה שלו, ושאינו נאגד מי שימלא את הכלי. ברגע שהוא מילא את הכלי אסור לאכול ממנו ארעי עד שהוא מייסר. טונו רבונו ליקט ירק ערב ראש השנה עד שלא תבוא השמש, עד השקיעה. וחזר וליקט מי שתבוא השמש. כמובן, מה הוא ליקט ב... בראש השנה ביום טוב, אז תסתכלו מביא ירושלמי שמדובר שהוא ליקט על ידי נוכרי, זה נוכרי ליקט, לא על ידי, נוכרי קם בליקט. אין תורמין ומעשרים מזה על זה לפי שאין תורמין ומעשרים לא מן החדש על הישן ולא מן הישן על החדש. עוד דוגמה לנפקא מינה בשינוי השנה, אם הייתה שנייה נכנסת לשלישית, בשנה ראשונה ושנייה, ורביעית וחמישית לשמיטה, אנחנו נותנים חוץ ממעשר ראשון, נותנים מעשר שני. בשנה השלישית והשישית לשמיטה, נותנים מעשר ראשון ומעשר עני. אז אם הייתה שנייה נכנסת לשלישית, אז מה שהוא ליקט בשנייה, זה מעשר ראשון ומעשר שני. מה שהוא ליקט בשלישי, מעשרים מזה מעשר ראשון או מעשר עני. מנוע הנמילה. מה המקור שבשנה השלישית לשמיטה אין מעשר שני, ויש במקום זה מעשר אחר שנקרא מעשר עני? אמר רבי יהושע בן לוי, כתוב בפסוק, כי תכלה לעשר את כל מאסר תבואתך. בשנה השלישית, שנת המעשר, מעשר זה לשון יחיד. ואין כאן פירוט. זאת אומרת, כתוב שנת המעשר, ומיד אחרי זה, צריך כתוב לתת לעני ולגר, ליתום ולאלמנה, שזה בעצם מעשר עני. אז מה אנחנו לומדים? שע, שנה שאין בה אלא מעשר אחד. מתוך שתי המעשרות שהיו שנה שעברה, השנה ממשיך לנהוג מעשר אחד. אה כיצד? שנה שעברה היה מעשר ראשון ומעשר שני, עכשיו יהיה מעשר ראשון ומעשר עני, ומעשר שני ייבטל. אומרת הגמרא, מאיפה יודע או אינו אלא אף מעשר ראשון נמי ייבטל? אולי לא תעשה שום מעשרות מהמעשרות של שנה שעברה, לה רק מעשר עני. תלמוד לומר ולהלוויים תדבר ואמרת עליהם כי תיקחו מאת בני ישראל את המעשר, אשר, אשר נתתי לכם מאיתם בנחלתכם. מדברים כאן על המעשר של הלוי ומכנים את זה כנחלה. הקישו הכתוב לנחלה, מה הנחלה, אין לה הפסק. אף מעשר ראשון אין לו הפסק. כל השש שנים שנותנים מעשרות, נותנים מעשר ראשון. תעניינה מאחי בברייתא, כי תכללה לעשר שנה שאין בה אלא מעשר אחד. הכיצד? מעשר ראשון. ומעשר חדש של מעשר עני. ומעשר שני שהיה עד עכשיו יבטל. יכול אף מעשה ראשון אמי יבטל תמוד לומר הוא בא הלוי דורשים מזה כל זמן שבא תן לו דברי רב יהודה. אבי אליעזר ורן יעקב אומר אינו צריך הרי הוא אומר וללווים תדבר ואמרת עליהם כי תיקחו מאת בני ישראל את המעשה אשר נתתי לכם איתם בנחלתכם. וכי שואה כתוב לנחלה מה הנחלה אין לה הפסק אף מעשה ראשון אין לו הפסק. חוזרים למשנה המשנה אמרה שראש השנה א' תשרי את ראש השנה לנדרים. תנו רבנן המודר זה לא המשלח, ברייתא, הברייתא כאן בעמוד הקודם אמרה, ירקות מעשרות נדרים, מה זה נדרים? תנו רבנן עמוד דר הנאה מחברו לשנה, מונה 12 חודש מיום ליום. ואם אמר לשנה זו, אפילו לא עמד אליו ב-29 באלול, כיוון שהגיע יום אחד בתשרי, עלתה לו שנה. אפילו למאן דאמר יום אחד בשנה אינו חשוב שנה. אבל כאן, שהוא כאילו סיגף את עצמו ונדר לציור הנפשי קביל עליה, והוא הצטער ליה. הצער, שיום אחד נחשב כבר צער. זאת אומרת, ומי אמר א' תשרי ואי מניסן? תרץ את, את הגמרא בנדרים, אלך אחר לשון בני אדם. ובני אדם שמדברים על ראש השנה, הם מתכוונים לאלף בתשרי. עד כאן, דף יב.